שלום, ברוכים הבאים לחיפה. לי קוראים דניאל. המטרה שלנו היום, חברים, להכיר קצת יותר לעומק את חיפה, בדגש על סיור עומק בגנים הבאים, כל החלקים שפחות מוכרים לציבור, פשוט כי אסורה אליהם הכניסה. אבל תוך כדי נכיר עוד כמה קשרים מאוד מפתיעים בהבאים לציונות ולטמפלר. המוקדים שלנו היום זה, אנחנו נסייר לאורך טיילת לואי, לכל אורך הגני הבאים, ואחר כך קצת לאורך המושבה הגרמנית, שזה קצת ציונות, בהיים, טמפלרים, וננסה לחשוב על, על הקשרים המפתיעים ביניהם. אבל לפני הכל, חברים, קצת על עצמי, אני צריך להסביר את הדבר הזה. חוץ מזה שזה כובע שככה, נורא קשה לאבד אותי, נורא קשה לשכוח, אבל יש לזה עוד סיבה, אני אספן כובעים מטורף, יש לי מעל 200 כובעים. הבאתי פה איזה... אני ככה אוהב לפתוח ככה את הבוקר, זה נורא עוזר להתעורר. אז בחיפה יש המון מוזיאונים, אוקיי? יש מוזיאון אחד קצת פחות מוכר, זה מוזיאון הכובעים של דניאל. יש לי פשוט חדר שלם בבית שהוא כולו הכובעים כל הקירות. לא, אבל כשמשתמשים בהם אז לאט לאט. אתה אומר, אצלך פורים כל השנה. כן, אני דרך אגב כל שנה זוכה בתחרות החפשות ללא תחרות. חד משמעית. ילדים בואו, תבחרו כובע. טוב, במוגרים. טוב, זה לדוגמה ההודו, כן? שדווקא מעדיף Christmas על Thanksgiving. יש לנו פה מישהו שהוא שף איכותי? אני שף גרוע מאוד, אבל... אז אתה תהיה שף איכותי. מי אוהב בירה? זה כוס בירה, חברים? עמית! עמית! איפה עמית? מולך, מולך. עמית, אתה... מוכר בזה? יש לנו עוגה, מי מביא לעמית עוגה? בוגר מולדת. יש לנו פה את הכבוד של הפרה הישראלית. מי רוצה את הכבוד של הפרה הישראלית? אוי, זה מתאים לפרות. אני כבר כל רגע להתפוסף לקרטון. הצבא האדום בדיוק חגג לנו את הניצחון על הצבא הנאצי. זה המשאבה הגרמנית. זה עובד יופי בסאונו את הכובע הזה. מי שרוצה, חברים? אין לכם חם, תחזירו את הכובעים אליי. ולא לאבד אותם. כן, את ביקשת הכובע הכי מתניב. אפשר ללבוש אותו בכמה זוכר. וחבר, רק אם זה לא היה ברור, הכובע שלי יש לו גם שימוש מאוד פרקטי. יכול להגיש עד 6 כוסות בירה ועדיין שיהיו משתי... זה עדיין פטויות. טוב, בואו נתחיל לענייננו. טוב, אנחנו נמצאים במרכז הכרמל. כמה מהדברים המיוחדים שיש פה, כי אנחנו בגן האם, גן שבזה חגגנו עכשיו את יום האם הבינלאומי. גן האם זה על שם לכבוד יום האם העברי. נפתח פה ב-51, אבל לכבוד יום האם. אחת מהאטרקציות פה זה גן החיות. גן חיות קטן, מאוד חמוד, שהאטרקציה הכי גדולה בגן החיות הזה זה שני טיגרוסים סיבירים שנתרמו, ניתנו כמתנה על ידי הנשיא פוטין, בכבוד אהוב בעצמו. יש לו גם כאלה שהוא קשר מיוחד לעיר, המורה אהובה עליו למתמטיקה מהתיכון, הייתה גרה בחיפה, הוא קנה לה את הדירה פה ממש. אבל בין היתר, אחרי מלחמת לבנון השנייה, כפיצוי על הסבל שהחיות פה עברו, ניתנו במתנה
בהוראתו של פוטין שני טיגרסים סיבירים, קצת סובלים פה מהחום, אבל הם מתגברים על זה על ידי זה שהם נותנים להם ארטיק בשר. כל יום מקבלים פשוט בשר כפור ולקיקים אותו כל היום. ארטיק בשר, תנסו את זה בבית. חוץ מזה, שאלו אותי פה מה זה הסימון הלבן כחול הזה. עברים בחיפה, חיפה בנויה על רכס ומוקפת ים משלושה כיוונים. בחיפה יש חוק מנדטוריות שאוסר על בנייה בתוך ודיות. אין בנייה בתוך ודיות, זה הפך את חיפה לעיר הכי ירוקה בארץ, וגרם לזה שיש פה 14 מסלולי טיול מדהימים בטבע. זו דוגמה אחת נפלאה, הוואדי פה נקרא וואדי לוטם. אנחנו פה ממש בלב העיר, אתם פותחים את מפת חיפה, אנחנו ממש במרכז של המרכז. יש עוד ודיות שהן מסלולי טיול, אתה רואה בתוכנית של במפות של סימון שבילים, אתה רואה. נכון, אז בחיפה, פה אנחנו מלב העיר, 50 מטר מכאן, נעלמים בתוך הג'ונגל, ממש ככה, אתה פתאום לא מרגיש יותר שאתה נמצא בלב עיר, אחרי שעתיים אתה מסיים ליד הים. יש בערך 14 מסלולים כאלה לכל אורך חיפה, זה פשוט הכי נוח והכי נגיש. מישהו שאל אותי על איזשהו מסלול בחיפה, סתם שתכירו, בחיפה כיוזמה פרטית של אדם מאוד נחמד מהעיר, הוא יזם מסלול של שלושה ימים שעוקף, מקיף את כל חיפה. זה נכון, זה 70 קילומטר, זה 70 קילומטר. ככה זה נראה בגדול וככה זה נראה על מפת חיפה. מי שמאוד אוהב, כן? הרעיון של המסלול זה לחסות את כל סוגי הנוף בחיפה. אבל גם מי שמחפש את הטיולים, יש ממש קבוצה של מתנדבים. מה שהם עושים בשבתות זה לחדש את הסימונים של כל השבילים בחיפה. נקראים הקרמליסטים. קבוצה מאוד נחמדה. נשאלנו בדרך, את אגודת המשוטטים. אוקיי. ככה כל כך מהר נשבר? בדיוק, יש לך. חבר'ה, זה מצטלם יופי אחר כך לאתר והכל. תעלו אותי על הכרמלית, חברים. למה היא לא עובדת? קודם כל נסביר קצת על הכרמלית עצמה. המטרו היחיד בארץ. גם המטרו הכי קצר בעולם, לפי ספר השיאים של גינס, משום בחיפה נורא מתגאים בזה, לא כל כך ברור למה. זה ממש אטרקציה, הורים מביאים לפה את הילדים בחגים, אני רואה את זה כל הזמן, אומרים, תראו ילדים, זה מטרו. עכשיו אני יכול לספר לכם, אחרי כל זה, שזה בכלל לא מטרו. זה נקרא פוניקולר, יפה, שאני צריך פה מתנדב. בוא, מצאתי הר הכרמל, זכית. הכנתי פה דגם ייחודי שיסביר לכם איך עובד המטרו של חיפה. לא בכלל לא מטרו. התכופף פה. אבל אני צריך להתכופף לקהל. טוב, הדגם הייחודי שלי הרגע קרס. הדגם ייחודי הוא אפילו מייצג את המצב הנוכחי. כן, בדיוק. לא, עזוב, בסדר. בגדול חברים, כרמלית עובדת ככה. יש שני קרונות שמחוברים בכבל ביניהם. וזה אומר שכאשר אחד עולה, השני יורד. זה אומר שהם תמיד עוצרים באותו מרחק, באותו זמן וכו'. ויש תמיד את הדילמה שאוהבים להפחיד את ילדים. לא, יש שם... בפנים זה מין מערה כזאת שמספיק רחבה רק לאחד, אז מה קורה באמצע כשהם נפגשים? אז שם יש רחב. אז יש נקודה קטנה שזה מתרחב ואז הם שתיהן מצליחות לעבור אחת על פני השנייה ולהמשיך מעלה מטה. כרגע חברים, הכרמלית שרופה, לצערנו. עקב שרפה. דווקא כשהיא סוף סוף הפכה להיות כן כלי תחבורה שכן הפך להיות פופולרי. שרפה, לא? כן, אבל חודשיים לפני השרפה העירייה ככה הכריזה שזה הופך להיות רשמית לכלי תחבורה ציבורית, לפני זה לא נחשב ככלי תחבורה ציבורית, ולכן זה לא היה חלק מההסדר של הרב-קו. לכן היית צריך לשלם על זה בנפרד מכל דבר אחר. הרגע זה נכנס להסדר של הרב-קו, היה גל של אנשים שהתחילו להשתמש בזה בלי הפסקה.
שילש את כמות המשתמשים תוך חודשיים, ואז באיזו שבת היה צוות ניקיון, כנראה מישהו זרק איזה סיגריה לא, במקום לא נכון, סיימו את העבודה, הלכו, אחרי שעה כבר לא הייתה כרמלית, הכל בנוי כי זה, בפועל זה מנהלת רוח. למטה בכיכר פריז, אני נדלק ניצות עד שמישהו קלט את זה, כבר היה מאוחר מדי, הקרונות שהם בכלל בנויים בצורת מקבילית, עלו באש לחלוטין, ומאחר ולוקח המון המון זמן לבנות קרונות כאלה שהם מאוד מאוד לא סטנדרטיים, דיברתי עם יונה יעב, ראש העיר שלנו, הוא הבטיח שעד דצמבר זה ייפתח. של איזה דצמבר הוא שאלה נפלאה. כן. שאלה נפלאה. נראה. נקווה שעוד נחזור והורים ימשיכו להביא את ילדיהם. מה המילה הזאת שאמר לה? פוניקונור. פוניקונור, בגדול תחשוב על מעלית, כן? זה קרון אחד במשקל, אז תחשוב שיש שתי מעליות. אנחנו פשוט נעזור אחת את השנייה, כמעט לא נדרש חשמל לזה, כן? כמות האנרגיה שנדרשת היא... לסיכום, תכתוב פוניקונור. כאילו זה מאחד ואחד עובד מהאנרגיה של השני. זה מה שאומר, השיטה שזה עלה אחד והשני. אין הבדל. רק זה מתחת האדמה, בדרך לא תמיד. כן. אין הבדל. יש הרבה כאלה בעולם. אנחנו פשוט שואלים איזה מטרו, כי אנחנו לא מכירים הרבה דברים אחרים. אבל לא. אוקיי, חברים, אנחנו כן. תמונות ילדות בחיפה, בסוף שנות ה-60, בתחילת שנות ה-70, ילדות הכרמל. כמעט כל העיר הייתה באה לפה כל מוצאי שבת, מיטב האומנים היו מופיעים. גם היום מופיעים פה לא מעט אומנים, בעיקר בחגים, כן. אז היה כל מוצאי שבת, כל קיץ, אחד הבילויים הכי יחיד. כן, כן, אם זה קבוצה סודית של אנשים שמנסים להשתלט על העולם או פשוט חבורה של קשישים שנפגשים אחת השבוע לשתות הרבה ויסקים, אני לא יודע, אם אחד מכם או בבנים החופשיים ספרו לי, כנראה שגם וגם, התשובה היא גם וגם, כן, אבל כן, הם נמצאים ממש פה, אבל כולם שומעים אותי? טוב, לפנינו מפרץ חיפה, בצד השני של המפרץ אפשר לזהות את מין בליטה כזאת לבנה, זו העיר עכו העתיקה כמובן, אחריה צפונה ממנה נהריה, והנקודה האחרונה שרואים באופק איפה שההר נושק לים, זו היא כמובן ראש הנקרה, גבול הצפוני שלנו עם לבנון, מימין הרי הגליל, העמק. אבל חברים, בואו נסתכל למטה. בניין הכי בולט זה בניין הטיל. הטיל או אישה בהיריון, תירס, מה שאתם רוצים, כן? כל התשובות נכונות, זה בניין הממשלה כמובן, אבל זהו גם, זוהי גם הנקודה שבה היה המרכז ההיסטורי של העיר חיפה. אני אומר, העיר חיפה, אני משקר. למעשה, עד לפני כ-150 שנה, חיפה הייתה למעשה כפר קטנטן, שהיה סך הכל 300 מטר אורך, 150 מטר ימינה מבניין הטיל, 150 מטר שמאלה מבניין הטיל. היום הבניין הממשלה של הצפון, משרדי הממשלה של הצפון. הבניין שממש לפניו, מסתיר אותו טיפה משמאל, זה מס הכנסה. יש לך פה איזה קלאו. כן. עכשיו חברים, היו הרבה תהליכים שהפכו את חיפה מכפר קטנטן לעיר השלישית בגודלה בארץ, אבל הנושא, הדבר העיקרי שבאמת נתן ככה את הבוסט לעיר הזאת, זה מה שנמצא בדיוק מאחורי בניין הטיל. הנמל, חברים, לפני בדיוק 100 שנה הבריטים השתלטו פה על האזור, ואחרי זמן קצר החליטו שכאן, בדיוק כאן בכפר הקטן של חיפה, זה המקום המתאים להקים את הנמל הראשי של המזרח התיכון. ודרכו להעביר את כל הנפט מעיראק, שגם עליה הם השתלטו במלחמת העולם הראשונה, את כל הנפט מעיראק לחיפה, בקו, בצינור קרקעי, ומשם בספינות לאירופה ואנגליה. מרגע שמגיעים פה נמל, אז כל העיר לאט לאט מתחילה להתפתח לעוד שלל כיוונים. אחד מהכיוונים, חברים, ממש מתחתנו זו שכונת הדר, במרכזה, אפשר לראות אך ורק בין שני העצים שעומדים פה, איפה שרון עומד. בדיוק בין שני העצים אפשר לזהות בניין מאוד מעניין, המון קשתות, כיפת כסף
דגל מעליו והמון עצים מאחוריו. אני אראה לכם את התמונה של איך זה נראה. אוקיי, זה הבניין הזה. כן, תכף נגיע גם לכם את השפות. חברים, נראה לי שרובכם כבר יודעים. יכול להיות, יש גם גישות שאומרות שצריך גם לכתוב את כל המאמרים בעברית, או לפחות שיהיו גם בעברית, שיהיו נגישים לכולם. אז חברים, זוהי כמובן את האוניברסיטה הראשונה של ארץ ישראל. כשבנו אותה זה היה כזה אירוע גדול, ממש ייחסו לזה חשיבות כאילו בונים את בית המקדש השלישי, לפחות בקרב אחים. מה, הטכניון הישן אתה מתכוון? כן. ובעברית. אז זה עוד היה הטכניקום. זה היה כל כך חשוב הדבר הזה, שכמובן לפתיחה של הבנייה הזה הזמינו את אחד היהודים הכי מפורסמים בהיסטוריה, שהוא במקרה גם אחד המדענים הכי גדולים בהיסטוריה. מי? איינשטיין כמובן, שתל את הדקל הזה, ואת הדקל הזה שתלה אשתו. אוקיי? זה הדקל הזה נשתל על ידי איינשטיין, הדקל שמי? על ידי אשתו השנייה, אם אני זוכר נכון. זה מיטו האחורית. זה זאת שפונה לכיוון הים, הקדמית. הקדמית. כן. אוקיי, ככה זה נראה כשרק פתחו את זה. תסתכלו, תשימו לב בתמונה חברים, אין שום דבר לא מלפנים ולא מאחור. אוקיי? כאשר... לאט מסובב לאט פשוט, תמונה קטנה. אין בתים, אין מבנים. אין כלום מסביב, חברים. אנחנו עומדים כרגע איפשהו פה, כן? אנחנו עומדים איפשהו פה. חברים, אין שום דבר מסביב. זאת חיפה לפני 100 שנה. רק העיר, הדר רק מתחילה להתפתח למטה. זה שנה פתחו את זה? פתחו את זה בסוף ב-1923. 29-7, משהו כזה. אבל זה לקח 10 שנים עד שפתחו, בגלל שיהודים מה שהם הכי אוהבים לעשות זה להתווכח. אז בין היתר התווכחו על איזו שפה ילמדו שם, האם זו תהיה עברית, השפה של המדינה היהודית שתהיה שבדרך, או השפה הבינלאומית של המדע דאז, גרמנית. תחשבו חברים, לא היו מרצים כדוברי עברית, לא היו ספרים, לא היו מושגים עדיין. איך תגיד, לא יודע מה, חלקיקים, תחשבו על כל המושגים שאנחנו משתמשים במדע. מה לעשות, בתנ״ך לא הכל היה. ואליעזר בן יהודה עוד לא הספיק להדביק את הפער של כל מה שלומדים באוניברסיטה. זה יצר ממש מלחמה, בין אם במכות ברחובות, זה היה סימל את השיא של מלחמת השפות, אבל בסופו של דבר הוחלט על גרמנית. ברגע שהוחלט על גרמנית, פרץ מרד ממש של כל התאחדות המורים של ארץ ישראל. ממש עשו חרם על הטכניון לפני שהוא נפתח. זה מצחיק לעשות חרם על מוסד שעוד לא קיים. בסופו של דבר, בין היתר בגלל שהיה לנו גם את מלחמת העולם הראשונה באמצע, ברגע שעשו חרם אז גם נגמר הכסף, וגם בגלל המלחמה. בסוף הבינו שאין דורה, כאילו אגודת עזרא הגרמנית שתרמה את הכסף לדבר הזה, הבינו שאין דורה ובסוף הוחלט שהכל יהיה בעברית. מן הסתם עוד לא היו ספורים בעברית, כן? אבל לאט לאט, אוקיי? ההחלטה בסוף כשהוא נפתח, לבסוף השפה הרשמית הייתה עברית. גם הרבה דברים מדעיים ראשונים בארץ, מתקנים במדינת ישראל, בהתחלה התבססו על תקן הגרמני. כן. הטכנו דרך אגב, זה גם איפה שאני למדתי, מדעי המחשב, תראו אותי היום. החלטתי שאני מעדיף לעבוד מול אנשים ולא מול מחשבים. אבל הטכניון כבר לא נמצא שם, הטכניון עלה המשך הרכס שאתם רואים בהמשך שם. לא רואים פה את הטכניון, רואים את הרכס. מה שאתם רואים שם זה כבר הקצה של נשר, בדיוק מתחתיה נמצא הטכניון. היום הבניין הזה משמש בתור מדעטק, מוזיאון המדע, מקום מדהים, כי שם כל מבוגר הופך לילד, אתה ממש צריך לנסות את כל הניסויים בעצמך. טוב, בואו נמשיך חברים. הנוף היפהפה שנפתח כאן לפנינו, אפשר לזהות כבר את מקדש הבב, מתחתיו המושבה הגרמנית, כל זה נעבור היום. מתחתנו שני בניינים עם גגות ירוקים. זה חלק מהמרכז הבאי העולמי שגם לידו נעבור היום. אפשר לראות את בניין דגון, שם חנינו, אפשר לעשות ממש שלום במכוניות שלנו.
בניין דגון, למי שלא יודע, כמעט 90% מהחיטה והדגנים במדינת ישראל מגיעים לבניין הזה. אה? כן, כן. רוב הלחם שאנחנו בארץ, הדגנים והחיטה מגיעים מחוץ. כן, כן, כן. זה חלק מהקומפלקס של הנמל, כלומר מאחורי הבניין מתקן שממש שואב הכל פנימה, כן. ספר מרתק שמספר את הפרשה המאוד לא מוכרת הזאת, זה הנהר והגרעינים, לא הגרעינים והנהר של צבי הרמן. זאת הבניין? ספר, כמו אמרתי לעמית, ספר מאוד מעניין. לקחתי איזה הרבה זמן לצלוח את ה-50 העמודים הראשונים שהיו קשים, אבל אחרי שעברתי את ה-50 העמודים הראשונים, ספר מרתק להבין איך רוויזיוניסט, קפיטליסט, מתמודד עם מוסד בולשביקי מפאיניקי ומצליח. סיפור מעניין, באמת, איך שהבני הצליח לשכנע את הממסד. ואז עלה בגין, והבעיות נפתרו. לא. לא, הוא מול בן גוריון הצליח לפתור. נכון, אבל בהמשך, בגין רצה כנגד הבולשביקים לעשות תחרות, ולכן הוא עשה מכרז לממגורות מתחרות, והוא זכה. אז הוא מפעיל את שתיהן. מפעיל. איפה שתיהן? הפך להיות גם בירת היונים של ארץ ישראל. יש פה תמיד כמיליון יונים שמסתובבת מעל, אם אתה גר קרוב לשם, אתה צריך תמיד איזשהו הגנה מלמעלה. ומאחורה הנמל של חיל הים, מציפורות, אפשר ממש לראות משם את כל הצוללות יוצאות, לבקר את החברים הבאים שלנו כנראה, בפרס. אבל חברים, פה עם הנוף היפה הזה, אני רוצה לחלוק איתכם שני סיפורים. שתיים קשורים לציונות. הסיפור הראשון זה הסיפור... הסיפור אחד זה של הרצל, והסיפור השני זה הסיפור המשפחתי האישי שלי. כן, נגיע, נגיע לשירותים קצת. ברגע שאנחנו נכנסים לגנים עוד חצי שעה, אז אין יותר אוכל שעה וחצי. אז עדיף לאכול עכשיו. מי שרוצה סנדוויצ'ים חברים עכשיו, תאכלו בכיף. חברים, את הרצל אין צורך להציג, אבל למי שלא מכיר, זה אחד מהספרים שהוא כתב. ספר נקרא אלטנוילנד, או בתרגום ישיר, ארץ ישנה חדשה. אוקיי? אז בארץ, המולדת הישנה שלנו, אז היא צריכה להיות גם המולדת החדשה שלנו. בספר הזה, חברים, הרצל, זהו ספר אוטופי, כן? ספר פנטזיה, ממש ספר פנטזיה. הרצל מתאר שני אנשים, נמאס להם מהחיים באירופה, אומרים, אוי, כל כך משעמם לי באירופה, נמאס. בואו ניסע הכי רחוק שאפשר, מחליטים לנסוע לאיזה אי בודד, בדרך עוצרים בארץ ישראל. מופתעים מכמה ארץ טובות, שממה, ריקה, מוזנחת. ממשיכים הלאה לאי בודד, אחרי 20 שנה לאי אומרים, כל כך משעמם פה לאי הבודד, בואו ניסע חזרה לאירופה, חזרה לציוויליזציה. בדרך שוב פעם עוברים דרך ארץ ישראל, והפעם הם מופתעים שוב פעם, אבל מכמה הארץ טובות התפתחה, הפכה להיות ארץ מודרנית ומפותחת. אני רוצה לקרוא לכם קצת מהדברים שהוא כתב בספר הזה. בערך 50% מה שהוא כתב בספר על ארץ ישראל באמת התגשם, אבל על חיפה בערך 80% מהדברים התגשם. אני רוצה לקרוא לכם מה שהוא כתב על חיפה. הספר נכתב ב-1902, כבר לפני 115 שנה. הוא כתב שחיפה היא עיר העתיד. אנשים יגיעו לנמל ענק עם ספינות מכל רחבי העולם. אתה מוכר? כן, אני מניח שהרצל היה לו קשה קצת לחזות שהבריטים החליטו להקים פה את הנמל העיקרי שלהם. הם
זה היה לפני שחלמו בכלל שהבריטים... כן. אנחנו מדברים על תקופה של השלטון העות'מאני. הם לקחו רכבת שנסעה אותם לראש הר הכרמל. הרצל לא יכול היה לחזות שמישהו יסרוף אותה, אבל בגדול אשכרה יש לנו רכבת. המטרו דרך אגב נבנה על ידי חברה צרפתית, לכן גם למטה זה נקרא כיכר פריז. ובגדול זה היה סוג של מתנה אחרי מבצע קדש. מדינת ישראל שיתפה פעולה עם הצרפתים, אז אחת מהמתנות אחרי היה הקמת הכרמלית הזאת. בדרך למעלה, ההר יהיה מלא בגנים יפהפיים, כלומר אנחנו בדרכנו לשם, ולקראת ערב הם יצפו מראש ההר לכיוון המפרץ, הם יראו ים של אורות כל הדרך עד אקו. אקו בדיוק מולנו, רואים כל מה שבין חיפה לאקו, תבואו לפה בערב, גם כן כדאי. באמת הכל, כל מלא אורות, כל הקריות, שום דבר מזה לא היה חיה. יהיה פה חברה מודרנית ודמוקרטית, דו קיום בין יהודים לערבים. מסחר ותעשייה יסגשגו, הכל יהיה מלא גנים, כיכרות, אורות וחשמל יציף את העיר. אנחנו רק להדגיש, אז עוד לא היה חשמל במדינת ישראל. פנס הרחוב הראשון הוצג בתל אביב 7 שנים אחרי. ובכלל באופן כללי חברים, הרצל כנראה היה בהזיות קשות או תחת סמים קשים. כי קודם כל הרצל, שהוא כתב את הספר הזה, הרצל מעולם לא ביקר בחיפה. הוא מסתכל על המפה, כנראה ראה את הטופוגרפיה שלה, זה פשוט הפליג עם הדמיון. ושנית חברים, זה פשוט כי כשהוא כתב את הספר הזה, חיפה נראתה כך. כן, זה חיפה ב-1900, יש המון המון תקופות כאלה. אוקיי, פשוט רוב התמונות האחרות חברים, זה פשוט התמונות עם הגמלים. הולך עם הקלישה של הגמלים, כן, בדיוק פגעת. כמה תושבים היו פה? ב-1900. אל תפוס אותי במילה, לדעתי 25,000. יש לי בבית טבלה, אני כרגע לא זוכר פשוט בעל פה. טבלה של כל שנה כמה אוכלוסייה גדלה. 1900 זה שנה לא טובה, כי חיפה כבר התחילה לצאת. כן. נדבר על חיפה החדשה, קחת פה את זה. טוב, 25,000 זה עדיין לא כפר קטן. כן, כן. אני אמרתי כפר קטן, זה היה 150 שנה אחורה. לא 100 שנה אחורה. אוקיי? אמצע המאה ה-19, חיפה עדיין כפר קטן. אוקיי. היא מאוד עתיקה. היא מאוד עתיקה. התלמוד היא מוזכרת. תשמע. העיר המאוד עתיקה שמוזכרת כנראה נמצאת שם, איפה שאתה רואה את הבניין הלבן עם שלוש תקופות השיניים, זה הפקולטה לרפואה, רמב״ם, בית חולים רמב״ם, כנראה שהעיר העתיקה חיפה כנראה נמצאת שם. יש שם ממש, מצאו שם קברים עתיקים, כן, באזור הגלגלים. אוקיי, אולי גם שקמונה, גם על זה יש ויכוחים, האם שקמונה היא באמת שקמונה? אוקיי? כי לא מצאו שם שום שרידים יהודים. חיפה שאתה מכיר פה, אוקיי, נקראת חיפה החדשה והיא מאמצע המאה ה-18. דר אלומר בדיוק. טוב, חברים, תזכרו את הסיפור הזה שסיפרתי עכשיו על הרצל, ואנחנו נצליח בצורה מדהימה לחזור את ההתפתחות של חיפה, ונחזור לסיפור הזה בהמשך. ועכשיו חברים, אני רוצה לחלוק איתכם את הסיפור המשפחתי האישי שלי. אבל אני לא נולדתי בארץ, נולדתי בברית המועצות, רוסיה אז... היום העיר נקראת סנט פטרסבורג, אחת הערים היפות בעולם, אז זה עוד נקרא לינינגרד, אבל הסיפור מתמקד יותר בהורים שלי. בתקופה ההיא היה את מסך הברזל, זאת אומרת שאנשים במערב לא היה להם מושג מה קורה בתוך ברית המועצות, כל מי שגר בברית המועצות לא היה לו שמץ של מושג מה קורה במערב, ממש, אבל הם היו כל כך, השטיפת מוח, התעמולה הייתה כל כך אפקטיבית שאנשים באמת ובתמים האמינו שהם חיים בגן עדן, שבמערב זה גיהנום, שארצות הברית זה השטן, ישראל זה השטן הקטן, והם חיים בגן עדן. ממש כך, אנשים באמת האמינו בזה, יש דברים שגם לא משתדלים.
עוד לגבי השטן, הגדול והקטן. וככה, בגן עדן הזה, בארץ שבה כולם שווים, אבל יש כאלה ששווים יותר וכאלה ששווים פחות, מה לעשות שהיהודים איכשהו תמיד בצד ששווה פחות. ככה הורים שלי סבלו מאוד, אמא שלי הייתה מקבלת מכתבי נאצה על בסיס שבועי, גרפיטי בכניסה לבניין, אבא שלי שהיה מתמטיקאי דגול. מה זאת אומרת, מתמטיקאי דגול? הוא בגיל 16, 17, 18 זכה 3 פעמים במדליית זהב באולימפיאדת מתמטיקה לכל האזור של ברית של סנט פטרסבורג. רק שנבין, זה סדר גדול של מדינת ישראל. זה אומר 6-7 מיליון איש. זה זכה במדליית זהב עד גיל 18, 3 פעמים. הוא לא יכול היה להתקבל לאף אוניברסיטה, מתוך 22 אוניברסיטאות של כל האזור סנט פטרסבורג. מסיבה אחת פשוטה ויחידה, בדרכון יש סעיף יהודי. אם אתה יהודי, אתה לא מתקבל לשום דבר. בשלב הזה אבא שלי כבר מבין סופית, שאין לו עתיד בברית המועצות. צריך להילחם על דרכו כדי לקבל אישור לעזוב את ברית המועצות ולהגיע למדינת ישראל, המדינה היהודית. רק מה, בשביל זה הוא הצטרף לתנועה הציונית. אבל מה חברים, בברית המועצות אתה יכול להיות חבר רק בתנועה אחת, המפלגה הקומוניסטית. כל דבר אחר ואתה אויב העם. אוהב המדינה, ברגע שאתה אוהב המדינה, אבא שלי נהיה חבר ממש טוב של הקג"ב, זינו באופן קבוע לתודדו לטלפונים שלו, הוא נעצר כמה פעמים, החיים דבש בקיצור. אני מדבר על שנת 80, סליחה, מ-79. מ-79, אבא שלי הצטרף רשמית לתנועה הציונית, הגיש פעם ראשונה בקשה רשמית לשינוי כתובת, זה נקרא. שינוי כתובת, לעזוב את אישור ולעזוב את ברית המועצות. זה כמו לחתום על טופס, אני בוגד במדינה. במהלך כל אותה תקופה, במהלך התקופה אבא שלי גם זכה להכיר את בחורה יפה ונאה. התאהבו, הגיע הרגע הגדול. הגיע הרגע הגדול, כשאבא שלי הציע נישואים לאימי. הוא אמר לה, כל כך יפה, אני כל כך אוהב אותך, אני רוצה להתחתן איתה, אבל בתנאי אחד ויחיד. אם השלטונות יאשרו לי לעזוב את ברית המועצות ולעלות אל השטן הקטן ארץ ישראל, עוזב את הכל ובא איתי. אמא שלי קיבלה את הצעת הנישואים הזאת כצפוי, איבדה את ההכרה וביקשה 3 ימים בבית חולים. סיפור אמיתי חברים, הייתה 3 ימים בבית חולים, אחר כך לא בלב שלם, הסכימה, מתוך מחשבה שלו, בחיים לא ייתנו לו לעזוב. לאט לאט אבא שלי חשף אותה לעוד ועוד חומרים, והיא התחילה להבין שאולי זה לא סוף העולם. ובכל מקרה התחילה תקופת המתנה מאוד מאוד ארוכה של ההורים שלי, שלא ידעו, תקופת המתנה, לא ידעו מתי, איך, כמה, למה. בואו מתפרנס בתקופה. אתה לא רוצה. תגיד לי, מנקר חובות, לא יודע מה. היה תקופה... באמת היה הבעיה שהוא פרופסור משבר פולארית. הכל בקומבינות ובשוחד. הוא היה לדוגמה אחראי על פועלי רכבת שיכורים. היו לו 10 שיכורים. התפקיד שלו היה להוריד להם סטירות כל בוקר. היה פשוט... כדי לכל, שיקור לעבודה. הוא עמד בפנימייה לנשור. יותר גרון. אבל בגדול אמא שלי פרנסה אותה. אמא? הייתה דופרת. אבא שלי היה מהנדס מחשבים, אבל הדופרת ברוסיה מקבלת פי 1.5 יותר מהנדס מחשבים. בכל מקרה חברים, בכל תקופת ההמתנה הארוכה הזאת, ההורים שלי לא היה להם מושג איך נראית מדינת ישראל. איך נראית מדינת ישראל? כי אז לא היו מחשבים בכל כיס, אני לא יכול לפתוח גוגל, לכתוב ישראל, לקבל מיליארד תמונות של המדינה. איפה היה מהנדס מחשבים בכיס? מה זה? כי בסוף קיבלו אותו לאחת ויחידה, האוניברסיטה של בוני הספינות של חיל הים, שקיבלה כל שיכור אפילו את היהודים. זו הייתה האוניברסיטה אחת ויחידה שהייתה מקבלת אפילו יהודים. הדרך היחידה של יהודים לקבל השכלה גבוהה. טוב, בקיצור, להורים שלי לא היה מושג איך נראית מדינת ישראל.
אבל הייתה להם תמונה אחת מוברחת, כן? הם הצליחו להבריח להם תמונה אחת, תמונה שהייתה תלויה מעל המיטה שלהם, עליהם הסתכלו כל בוקר. כל בוקר כשקמו, כל ערב לפני השינה, זה היה החלום שלהם לארץ ישראל. חברים, התמונה הזאת, זה התמונה הזאת שאתם רואים מאחוריי, הנוף הזה. זאת הייתה, זה היה החלון היחיד של ההורים שלי לארץ ישראל במשך שמונה שנות המתנה. 79 עד 87. ב-1987 ההורים שלי סוף סוף קיבלו את האישור המיוחד. אז עוד אף אחד לא ידע שתוך שלוש שנים ברית המועצות תקרוס. ההורים שלי אמרו, ביחד איתי, כן, אני כבר הייתי ילד קטן בנברה, ההורים שלי אמרו שלום להורים שלהם לעד. מבחינתם הם נפרדים לעולמי עולמים. זו עוד אנקדוטה קטנה, כשהגענו ארצה, ההורים שלי הופתעו, נכנסו לזה מכולת קטנה, ראו פעם ראשונה בחיים שלהם משהו שנקרא מבחר. איך יכול להיות יותר מסוג אחד של יוגורט? זה שיש יוגורט בכלל זה כבר נס, אבל איך יכול להיות יותר מסוג אחד? ואז השלב הבא היה להיות מופתע מזה שבארץ הזאת זבת חלב ודבש שיש בה הכל ומבחר וכולי, איך יכול להיות שאין לחם? הגענו באפריל בפסח. הגענו בפסח. ההורים שלי ידעו שאוכלים מצות, אבל הם לא ידעו שהם היו עופים בסתר מצות בבית כנסת של סנט פטרסבורג ברוסיה, אבל הם לא ידעו שאסור שאין לחם בחנויות, זה לא משהו שנקלט בי. זהו חברים, תודה שהקשבתם לסיפור המשפחתי האישי, ואנחנו, אם אין שאלות, אנחנו נמשיך פה. העץ? הנה, אתה רואה, סלט של העץ. רגע, זה תות או תותה? חברים, בואו תעשו לי הפסקה מהעץ. אי אפשר. איבדתי את זה. זה אסור להתחיל. חברים, בואו נתחיל. החזרת אותנו מימי הילדות, אני חושב. כן, חברים, אפשר לראות שם ממנכם מין אובליסק דרדסי כזה חמוד. האובליסק הזה מזכיר לנו ביקור של אדם מאוד מאוד חשוב כאן. שנת 1998 מגיע האדם הזה, קייזר וילהם השני. בתקופה ההיא, חברים, האדם הכי חשוב, הכי משפיע בעולם, ממש כזה סוג של טראמפ לימינו, והוא מגיע לישראל בשביל לחתוך כנסייה בירושלים, אבל בדרך הוא מחליט לנחות בחיפה. חיפה, אני מזכיר לכם חבר'ה, כפר קטנטן למסכן, אבל במקרה יש פה גם איזו קהילה קטנטנה של טמפלרים שנדבר עליהם בהמשך. קהילה קטנה של 200 גרמנים טבעונים. הוא מחליט לבקר אותם. חברים, זה שקול לזה שטראמפ היום ניסה לאיזה אי נידח באוקיינוס הפסיפי לבקר 200 טבעונים. זה 1898. זה 120 שנה. כן, מגיע אחד מהמנהיגים הכי חשובים בעולם, מגיע לארץ ישראל, לירושלים, אבל מחליט להתחיל את המסע שלו בחיפה. זו הייתה חגיגה כזאת גדולה. איזה טיסה הוא הגיע? איזה טיסה? הוא הגיע ב... הוא הגיע ב-Air Force One, אני יכול לראות לך איך נראה Air Force One. בוא תסתכל. יש פה שלוש, יש פה בתמונה שלוש אוניות. ביפו. האונייה האמצעית זה Air Force One שלו. הוא הגיע לנמל פה. עוד לא היה רציף. למזלנו, הגרמנים הם גרמנים, הם יודעים לבנות. אז הם בנו רציף במיוחד בשבילו, הם היו צריכים רציף מיוחד. טוב. שנה זה? טוב. שום אחר. שום אחר. שום אחר. אבל אחר כך הוא חזר לו, ניר ונסה ליפה איתם, או שהוא המשיך על הקרקע? לא, המשיך על הקרקע. המשיך על הקרקע, עבר ליד יפו, ומשם המשיך לירושלים. הוא לא יכול היה לרדת ביפו, כי בנמל של יפו הוא היה צריך לפני סולם. הוא בנו לו רציף, שטוח. הייתה לו מגבלה ביד, הוא לא יכול להשתמש ביד שמאל. ולכן בנו לו רציף מיוחד ששם הוא... לא ידעתי שאתה לא מתבלבל. שמה ש? לא ידעתי שאתה לא מתבלבל. אני לא שמעתי את הפרט הזה. אז הוא לא יכול היה להשתמש ביד שמאל, אבל לא בגלל זה נבחר חיפה. אחרת היו בונים לו רציף מיוחד גם ביפו, גם שם הייתה מושב הגרמנית. בסדר. בכל מקרה, הוא מגיע לפה, חברים, מיודענו הרצל אומר, או, הזדמנות נפלאה לפגוש את האדם המשפיע בעולם, בזירת הפשע לשכנע אותו ברעיון הנפלא של הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. אני מניח שרובכם מכירים את הסיפור הזה. הרצל ווילהם, אחרי שווילהם ביקר פה, הרצל ווילהם נפגשו ליד יפו. זאת התמונה המפורסמת של המפגש שלהם.
כן, ליד מקווה ישראל. רק מה חברים אז, כל העולם היהודי ציפה לתמונה החשובה הזאת, אז לא הייתה מצלמה בכיס לכל אחד שאתה מצלם שולח בוואטסאפ לכל העולם. הצלם של הרצל נכנס מתחת לקאמרה אובסקורה, מין מתקן כבד כזה על מעמד, מתחת לווילון, מפעיל את זה, עושה בוף, הולך לחדר חשוך, אחרי 8 שעות, התמונה יוצאת, חברים, לא תאמינו, חתוך. הרצל חתוך ומחוץ לתמונה. הרצל תופס את הראש, אומר מה עושים, כל העולם היהודי לפחות מחכה לתמונה החשובה הזאת. הצלם אומר, אל תדאג, אני יהודי, יש לי פתרון. לוקח את הרצל לגג ביפו, מצלם את הרצל רק על הגג, ואז גוזר שתי תמונות, מחבר אותן יחדיו. חברים, מה שאתם רואים פה זה תמונה מזויפת של פגישה אמיתית שאכן קרתה. פוטושופ. או במילים אחרות, זה הפוטומונטאז' הפוליטי הראשון, או המצאת הפוטושופ. אם תסתכלו, תשימו לב, אפילו הרצל כולו לבן פה, כן? הצלם עוד לא לקח בחשבון אפילו את זה שמצלמים, אוקיי? פה האור הוא על, או על הרצל, והתמונה ברקע של קייזר וילהם שיושב פה על סוס, האור הוא ממול המצלמה. לא לראות ממש את ההבדלים צבע, אז עוד לא חשבו כל כך קדימה שהמציאו את הפוטושופ. יש הזרקה? אוקיי. את הגשר. חברים, יש פה גם תותח, תותח מאוד מפורסם, כי הגבעה הזאת סימנה את סוף הכיבוש של הבריטים במרחב הזה וסיומו של השלטון העות'מאני. הגבעה הזאת נכבשה על ידי חיל פרשים הודי. 160... בגלל זה ההודים פה? אלה לא. יש בית קברות כאן, עברנו. אבל כן, יש בית קברות הודי, ובית הקברות ההודי קברות אפס גופות של הודים. אפס גופות של הודים, כי הם שורפים את הגופות. יש שם אנדרטה, מצבה שמנציחה את שמות כל הזה. את שמות כל ההודים שנספו בקרב. אבל ממש לא, אין שם, אפס גופות של הודים. אז הגבעה הזאת נכבשה על ידי פרשים הודים שממש עלו עם הסוסים, 143 סוסים מתו בדרך, זה חתיכת עלייה, אבל הצליחו לכבוש. למה היה כל כך חשוב? כי פה עמדה סוללת תותחים של העות'מאנים שהייתה אמורה למנוע מהצי הבריטי להגיע לכאן. הם הצליחו ומכאן המשיכו למסע ניצחון בעיר התחתית. לזכר אותו אירוע היסטורי הוחלט לשים פה תותח. רצו לשים תותח טורקי, ככה גם לאזן את קייזר וילהם וכו'. לא ממש מצאו תותח טורקי, למעשה התותח שהיה פה קודם נגנב ונעלם, ועד היום מנסים להבין איזה בדואי התיך אותו למתחות. מה שמצאו הכי טוב כתחליף, התותח הזה שאתם רואים שם, לא טורקי ולא נעליים, זה תותח בלגי מ-1852. אבל זה תותח, זה עושה את העבודה. אוקיי? אז יש תותח שמזכיר לנו את מלחמת העולם הראשונה, 1918, הגבעה פה נכבשת, התותח 60-70 שנה לפני. חברים, אנחנו עומדים להיכנס לגנים הבאהיים. זה מקום קדוש לדת הבאהית, אנחנו מתבקשים לשמור על הכללים והחוקים בפנים. בפנים, חברים, לא אוכלים, לא מעשנים, לא לעשות מסטיקים. לשתות אך ורק מים. לא לגעת בחוקים, לא לדוח את הדשא, זה נורא חשוב, חברים, לחזור לשבת על הקו שלנו, בשבוע הכי חמוד. אנחנו הולכים כאן קבוצה אחת לכל החמודים, לא לגעת במים המתחתות, לכל מחליקה, לכל מחליקה, לכל מחליקה, לכל מחליקה, לכל מחליקה, צילום תוך כדי, כאילו סלפי תוך כדי נפילה מ-1,000 מטרות, נצלם רק בחלקים השטוחים, לא במדרגות. חברים, אנחנו עומדים להיכנס פנימה כקבוצה, ואנחנו יורדים קומה אחת למטה. האזור פה הוא סגור, אוקיי? אין פה כניסה לגנים. אך ורק אנחנו, בזכות המפתח מאסטר שלי, אנחנו ניכנס. אז רק שכל הקבוצה תהיה למטה, עמית, אתה תעזור לי, כן? רק שכולם למטה, אני אשתמש במפתח שלי, אנחנו ניכנס פנימה. עד הסוף. אתה צריך לעזור לי בזיהוי של האנשים בכניסה. רק תגיד משהו, תגיד. עד לקומה אחת אפשר לרדת לכל העם? כן.
פה יש נקודת תצפית שאפשר לעשות קומה אחת וליהנות מהנוף. אנחנו הולכים להיכנס פנימה, כי יש שם שער שנעול, אנחנו הולכים להיכנס פנימה. יש סיורים מודרכים? יש סיורים מודרכים, כן. יש סיורים מודרכים למי שבאמת רוצה, אבל זה לא סיור כמו הסיור שאנחנו נעשה היום. נכנסים למקדש היום? כן. מטעמם הסיור מודרך. כן, מטעמם. טוב, כל אורכם, בדרך תהיה עצירה. אנחנו הולכים קודם כל לבקר במרכז מבקרים, לראות סרט, לראות מין מוזיאון קטן שמראה קצת את ההיסטוריה של הבאים ואיך הם הגיעו לכאן, ואחר כך אנחנו נמשיך לביקור במקדש, ומשם אנחנו יורדים את החלק התחתון של הגנים עד המושבה הגרמנית. החלק התחתון באופן כללי סגור לקהל, היום אנחנו הולכים לעשות אותו. כן. הולכים מזרח לראות משני הבתים שלהם? לא, לא. אנחנו נראה אותם מהדרך, אבל אולי בהזדמנות אחרת נעשה סיור של מה שנקרא גני הקשת. גני הקשת. אוקיי? אם אתה רואה את זה דקל? עכשיו. נכון, נדבר שלום את דקל. אבל אם גם אחרי שאין לך דקל מתחיל במדרגה הקטנה, בואו נתחיל. אבל אנחנו רוצים להבין מי אנחנו בחיים. לא, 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 ואכן הבת נכלא והוצא להורג. הוצאה להורג, אז הם היו מאוד הומניים, הם לא ערפו ראשים, הם הביאו כיתת יורים, 750 חיילים, מטח אחד, אחרי המטח מלא מלא עשן לאוויר, הבת פשוט נעלם, ומופיע שוב פעם באופן מסתורי בתא הקלע שלו, ומחריז את השומרים, חברים, אני פשוט עוד לא נתתי את ההוראות האחרונות למאמינים שלי, תנו לי עוד כמה דקות, אני נותן להם עוד קצת הוראות, ואז אתם יכולים להוציא אותי להורג פעם שנייה. בפעם השנייה מביאים כיתת אירועים חדשה, הפעם החיילים לא מפספסים, והבב אכן מוצא להורג. הטאוסים אפילו אוסרים על גרורתו, על אדמת פרס, כדי שזה לא יהפוך למקום עלייה לרגל. לכן המאמינים של הבב חוטפים את גופתו, ומחביאים אותה. חבר הכנסת, שאלתי להגיד, כל מי שיושב פה בלי תיקי גב, פשוט כי התיקי גב מוחתים על הפרחים בלי שמרגישים, בסדר? כל מי שיושב מסביב בלי תיקי, להוריד את התיקי גב, עוד תוודאו באמת שהתיק גב לא נוגע בפרחים, בסדר? טוב, איפה הייתי? כשהם נתנו את הגופה שלו כדי למצוא מקום ראוי לקבורתו של הנביא הראשון שלהם. הם החביאו את הגופה במשך 60 שנה עד שהם מצאו מקום ראוי ומתאים לקבורה. אנחנו נחזור לסיפור הזה תכף. אבל כפי שהבא מבטיח, הוא בסך הכל שער לנביא יותר חשוב ולגול שהגיע אחריו. כך אכן קורה, כמה שנים אחר כך מגיע הנביא השני. הנביא השני זוכה לכינוי בהאולה. בהאולה, המשמעות של השם זה זוהר האל. מכאן גם השם בהיים, זוהרים אלה שהולכים אחרי בהאה. בהאולה קבע את העקרונות היפים של הדת הזאת, עקרונות יפים ונעלים באמת, כמו שהם מדברים על אחדות, אחדות האל, יש אל אחד ויחיד, זה אותו אל בכל הדתות. אחדות, מהנושא של אחדות האל, נובע עוד משהו. כל הנביאים, החל מאברהם, חמור פייסר, משהו הדרך, משה, ישו, בודה, דרבוס, דרבוס, מקרישנה, בעד בהאולה, כולם שליחי אמת של האל. לפי האמונה הבאית, בכל דור ודור, בכל תקופה, כשהאנושות מוכנה לזה, האל שולח נציג חדש, מסר אלוהי חדש, כשהאנושות מוכנה לזה.
לכן מבחינתם הבאה היא הבאה ובאה אולי הם פשוט השמחים האחרונים, אבל לא דווקא האחרונים בהיסטוריה. עכשיו חותמים את שרשרת הנביאים. מבחינת האמונה הבית, מתי שוב בעתיד הגיע עוד נביא עם עוד מסר אלוהי חדש לתוך המשך. העיקרון הבא, שוויון, שוויון מלא בין כל בני אדם ללא הבדלי דת, גזע ומין. הדגש פה על מין, זאת הייתה ממש מהפכה דתית, מהפכה עולמית. מדברים על לפני 170 שנה לדבר על שוויון מלא בין גברים ונשים, זה היה ממש מהפכה, ולכן גם משך המון מאמינים, בעיקר מהמערב. העיקרון הבא הוא גם המטרה העיקרית של הדת הזאת, השגת שלום עולמי. זו דת שהיא במידה רבה פציפיסטית. לבעיים אסור לשאת נשק, אסור להתנס לצבא, אסור לנהוג בשום סוג של אלימות. מה זה? יש שם ישראלי אחד. הם סוחרים ישראלי, זה כמו גוי של שבת, להם יש יהודי של נשק. אוקיי? זה ממש ככה. יש שם שלושה בעיים מאבטחים בכניסה ואחד ישראלי. הוא לא שמחזיק את הנשק, כן. והבהאים מנסים גם לקדם את השלום העולמי בעוד שלל דרכים מקוריות. לדוגמה, הם מקדמים רעיון של שפה עולמית אחת. הם אומרים שאולי אם כל בני האדם בכל העולם ידברו בשפה אחת, אולי השלום העולמי יגיע במהרה בימינו. זה רעיון יפהפה, הוא לא כל כך עובד, אבל הרעיון יפה מאוד. לדוגמה, משהו שניסה לפני 80 שנה לקדם זה היה אסקרנטו. עוד עקרונות מדברים על הרמוניה עם המדע, תודה שמקבלת כל מה שהמדע אומר, הרמוניה עם הטבע כמו שאתם רואים מסביב, רוח התנדבות, חתירה לצדק וכו'. עקרונות יפהפים. אבל חברים, הסיפור של הנביא השני, אנחנו שוב פעם עם אותה בעיה, יש לנו נביא חדש בפרס, מדינה של אסלאם שהיא שוב פעם מוחמד הנביא האחרון, בחר אולי הופך להיות אויב האסלאם, ומה יהיה גורלו וינחש הפעם? עכשיו חברים, בהאולה חי לו 24 שנים באקו, בהתחלה במעצר, אחר כך מעצר בית, לאט לאט זה הפך לו להיות ככה יותר ויותר חופשי. ובדיוק כפי שאנחנו רואים מפה את אקו בהאולה, יכול היה לזהות מאקו את ההר היפה והקדוש הזה, הר הכרמל. הוא חלם לבקר פה לקראת סוף חייו, חלומי מתגשם, בהאולה. הוא הגיע לכאן, ותוך כדי הביקור פה בהר, ביחד עם הבן שלו, הוא אומר לבן שלו, תקשיב, זה הר יפה, זה הר קדוש, זה המקום המתאים והראוי לקבורתו של הנביא הראשון, הבב. אני חושב שכשמסתכלים למטה, הוא רק על הנחש בדיוק איפה קבור הבב. המקדש עם טיפת הזהב, זהו בעצם לא מקדש, אלא אחוזת הקבר. אנחנו עוד נבקר בה היום. בהר לעצמו נפטר בסביבה טובה באקו, איפה שהוא חי ונקבר. גם כן יש גנים בהיים יפהפיים, שנקרא אחוזת הבאג'י, באג'י זה העושר. אז גם שם יש גנים בהיים יפהפיים. עכשיו, מבחינת, זה שני המקומות הכי קדושים, כן? זה חיפה ועכו, כאן שקוראים שני הנביאים. אז מאחר ושם הכל שטוח, אין נוף לים, כן? אצלנו פה יש את המדרגות, את הנוף לים. מבחינה הזאת אנחנו נוצרים, כל המבקרים מגיעים לחיפה, כל התיירים מגיעים לחיפה. אבל מבחינת כל הבאים ברחבי העולם, כשהם מתפללים, הם מתפללים לכיוון הנקודה הקדושה ביותר עבורם בעולם. איפה שקבור הנביא השני, כל הבאים בעולם מתפללים לכיוון ארץ ישראל, ארץ הקודש, לכיוון העיר עכו. שאלות עד כאן חברים? בואו נתקדם. אני לא יודע מה. חברים, שום דבר מזה זה לא נכון, מה שכן יש חברים. מאחר והדרישות של מדינת ישראל
לבנות מקלט לכל בניין חדש. כל הבניינים החדשים, אלה שראינו מלמעלה ועוד נראה מהצד השני בהמשך, חייב ממ"ד, חובה ממ"ד. אם זה בניין של 800, יש לו ממ"ד שמתאים ל-800 איש, אוקיי? מה שכן יש מתחתנו, כן? וזה מפורסם בוויקיפדיה בצורה מאוד ברורה, כן? לא, זה לא איזה סוד כמות. יש ממ"דים לבניינים, יש שני חניונים עובדים, יש מכולת לכל המתנדבים וגן ילדים. מכולת בתוך המתחם? מתחתנו ושמה. אנחנו עוד מעט נעבור מעל חניון. ויש עוד מרכז מבקרים תת-קרקעי שבו אנחנו הולכים לבקר. חברים, קצת על הגנים עצמם. קודם כל, למה גנים? הבנו למה המקום הזה קדוש לבהאים, הנביא הראשון קבור פה. השאלה עכשיו, למה לבנות כאלה גנים מפוארים מסביב לאחוזת קבר? כדי לענות על זה צריך להבין עוד כמה עקרונות של דת הבהאית. בדת הבהאית אין שום מתווכים בין המאמין לאלוהים. מה זאת אומרת? אין רב, כומר, אימאם, שום דבר מזה לא קיים. אין בתי תפילה, אין בית כנסת, כנסייה או מסגד. אין את הדברים האלה. האמונה היא לחלוטין אישית ואינדיבידואלית, כל בהאי מתפלל ישירות לאלוהים, ולמעשה בונה את מערכת היחסים האישית שלו עם אלוהים. זאת הגישה הבהאית. בנוסף, כל בהאי צריך פעם אחת בחיים לעשות מסע עלייה לרגל לשני המקומות הקדושים לבהאים, היכן שקבורים שני הנביאים, חיפה ועכו. לכן כל מה שאתם רואים מסביב, כל היופי הזה, כל האלמנטים, כל זה לא נועד בשבילנו שנטייל פה ונגיד וואו איזה מדהים פה. זה הכל נועד לעולי הרגל הבהאים שעבור המדע כל כך אישית ואינדיבידואלית שעושים את המסע הרוחני הזה פעם בחיים. כל מה שאתם רואים מסביב נועד להתעלות הרוחנית של עולי הרגל. בין אם זה האלמנט של המים, מים הם סמל החיים, אבל אפשר לראות איך המים פה יורדים לאורך המדרגות, דווקא פה עכשיו הם... ברוב הטרסות המים יורדים לאורך המדרגות. זה עובר לסרקולציה? עובר לסרקולציה. תכף אני אסביר אותם על זה. המים, חברים, צליל של מים, בכלל מים זה מרגיע, אבל צליל של מים זורמים, שנקרא איך? תכפוך, כמובן. תכפוך זה צליל מאוד מרגיע. סימטריה שאתם רואים בכל מקום, סימטריה מסמלת שוויון, שוויון שהם כמו מאמינים בו. אבל גם זה מרגיע את הנפש. אתם תראו גם שתהיה לכם הרבה תחושה של דז'ה-וו. הכל חוזר על עצמו, אין הפתעות, יש רוגע. רוגע ושלווה, זאת המטרה של הגנים. ובעיקר, חבר'ה, הרמוניה עם הטבע נותנת הרמוניה עם הנשמה. זאת המטרה של הגנים כאן. שאלתי פה על המים, יש אשליה כאילו המים יורדים מראש הכרמל עד למטה. למעשה, יש סירקולציה של מים בכל אחד מהחלקים. זאת אומרת, המים שיורדים במדרגות שם, המים במזרקה פה, והמים שאמורים לרדת במזרקה כאן, זה הכל מערכות נפרדות. ולמעשה כמות המים שהולכת לאיבוד בגנים, לכל מערכת המזרקות, לכוח הגנים, כמות המים שהולכת לאיבוד שווה למה שאדם אחד משתמש ביום, בערך 100 ליטר. זה מה שמתעדה, לא יותר לא הולך שום דבר לאיבוד. 100 ליטר. הכל מנוצל פה. הכל מנוצל, הבנתי גם שהדלקת האורות זה... כן, יש פה המון מחשבה איך גם לחסוך אנרגיה, איך לחסוך מים, חברים, הם פרסים, לא יעזור כלום. הם פרסים. תאמינו לי, אני יודע, אני עובד פה. טוב. כמה מדרגות יש לנו מלמטה למעלה? מה אתם חושבים? זה שלא שואלים. לא, זו שאלה נפלאה. מה? אפשר אם אני בהאי. מימצת את הדת הבית. התשובה היא לא, אנחנו עוד נענה על זה. נענה גם בדיוק למה בהמשך. אני חושב במיוחד. שאלה נפלאה, אנחנו עוד נענה על זה. ממש הוא לא סביר. כן, איפה הייתי? חברים, קצת מספרים. יש פה 100 גננים שעובדים מדי יום, בקושי מספיקים את כל המשימות שלהם. יש פה 460 סוגי צמחים ופרחים, שבין היתר מוחלפים בין העונות, בעיקר הפרחים מוחלפים בין העונות, כדי להתאים את הצבע לעונה המתאימה. לכן אם תבואו לפה בעונות שונות, רגע, זה חבר'ה שלנו שם? כן. תקראו להם דחוף. שוזן! אסור. גן שלה. חברים, אני מאוד מבקש, אנחנו נשארים כקבוצה אחת, אסור לטייל פה עצמאית בגן. בסדר? היא פה. שמישהו ילך ויגיד להם בבקשה לחזור לפני שאני נותן בראש ושולחים לנו אבטחה. סוזן, יוציאו אותנו, בואו. טוב, איפה עצרתי? 460 סוגי צמחים. חבר'ה, הרוב המוחלט של הצמחים הוא מארץ ישראל או מאקלים שקרוב לזה.
בכוונה, כי יש פה גם הרבה מחשבה של איך לחסוך מים על השקיה. אנחנו עדיין במדינה מדברית למרות היופי הזה מסביב. קצת על המבנה של הגנים, חברים, יש שלושה חלקים לגן, יש את החלק הראשי שאנחנו מטיילים בו, אחר כך מין אזור מעבר כזה, כולל עצי זית מאות שנים, ובהמשך הטבע הפראי של יערות הכרמל. הרעיון של המבנה פה היה שהגנים עצמם לא יהיו מחסום באמצע הטבע, אלא להפך, שיהיה מעבר חלק וטבעי מהטבע הפראי אל הגנים וחזרה לטבע הפראי, כדי שבעלי חיים יכולים להסתובב פה חופשי. רק מה, הם שכחו לקחת בחשבון חיה אחת מאוד מעניינת שמסתובבת פה ביערות הכרמל, מי יודע? חזירי בר, חברים. ומסתבר שחזירי בר, הממתק האהוב עליהם זה הדשא הבאי. והם היו משאירים פה בורות ענק, היו עושות הגנבים שלנו מאוד מאוד לא מאושרים. אבל באיזה שלב, החלק הזה של ההרמוניה עם הטבע ובלי גבולות ובלי גדרות אמרו, enough is enough. ושמו מין גדרות כאלה מסביב, כאלה שאפשר לצאת מהם, אבל אי אפשר להיכנס, לחזירי בר, הם חיות גדולות בלבד. אבל יש פה חזירי בר? פה בגנים היום לא, אבל אתה מסתובב במרכז הכרמל, איפה שאנחנו נפגשנו בגן ההם, תבוא בלילה, יש סיכוי טוב שתפגוש. פנחס. הם לפעמים חוצים את נוסעים הרחוב הנשיא. פנחס, הזכרת את הנושא הזה שהבאים צריכים לבוא פעם בחיים לבקר פה. אחד הדברים שהיום מדובר הרבה במדינת ישראל זה נגישות, ופה אין נגישות. אין נגישות, אין מה לעשות. דרך אגב, גם בריא כשאני אסביר את זה לבד. מה הכוונה נגישות? מי מתקצב את המקום הזה? אני אסביר לך, לא יודע. אנחנו נדבר על זה, תזכירו את זה אחר כך, אנחנו נתקדם. אין מדרגות. אנחנו נתקדם עכשיו, חבר'ה? אז אני אמשיך קצת על המבנה של הגן. יש פה חלוקה לטרסות. טרסה זה מין כל חלקת מדרגות כזאת, באופן כללי, משער שחור עד שער שחור זו טרסה. אז יש לנו 9 טרסות מלמעלה עד המקדש, המקדש זה הטרסה העשירית, ועוד 9 טרסות יורדות מהמקדש למטה עד המושבה הגרמנית. 9, 1, 9, הכל ביחד, 19 זה מספר קדוש לבאים. למה? כי 19 איש הקימו את הדת הזאת, הבאב ו-18 המאמינים הראשונים. לכן המספר הזה מתחיל לחזור לעצום בכל מקום, זה הסמל של הגנים, 19 טרסות, על כל הגנותל פה, 19 חלקים מסביב, תספרו אותם כאן. ורק שנבין עד כמה מטורף הסיפור במספר 19. שנה בחיים, כמה חודשים יש? 19. כמה ימים בכל חודש? 19. חברים, התשובה הנכונה היא 19. כן. אז נוסיף עוד 19, מי יודע? כן, ואם כבר ציינו את לוח שנה בחיים, אז השמות של החודשים וימות השבוע, הכל שמות של ערכים. זה קטע מאוד מעניין. יש חודש הכבוד וחודש אהבה וכולי, ממש משהו כזה, כן? ממש, זה קונספט שרואים שהוא מאוד מוצא חן בעיניי. חודש השוויון? אני לא זוכר כרגע את כל השמות בעל פה, אבל יש לי איזה פה משהו. טוב, חברים, קצת על הדת הבאית בימינו. בימינו יש כ-7 מיליון מאמינים בהיים בכל רחבי העולם, מפוזרים במעל 200 מדינות. והכי הרבה אנשים, הקהילה הכי גדולה בהודו, 2 מיליון איש, אבל כאמור מפוזרים בכל העולם. יש אך ורק מדינה אחת ויחידה שבה לבהאים אסור להחזיק קהילה קבועה. והיא, לא תאמינו התשובה למי שלא יודע, כן? לא תאמינו התשובה הנכונה, ארץ הקודש לבהאים. המדינה היחידה שבה אסור לבהאים להחזיק קהילה קבועה. לקיים פעילות דתית. לקיים פעילות דתית. לא, מותר לקיים פעילות דתית. לא, לא יכולים לעשות נפשות או כאלה. אסור פעילות מיסיונרת. כן. יש הבדל. מותר פעילות דתית, אסור פעילות מיסיונרת. אוקיי? אז דווקא פה ארץ הקודש של הבאים, דווקא פה אסור לדעת בקהילה קבועה. למה? שאלה נפלאה, כי אני יודע את התשובה. קודם כל זה לא בגלל ישראל, ישראל יש שם חופש דת, והכל חוץ מאשר הר הבית, זה פה אחר. אבל התשובה היא כי בהאולה קבע ככה. עכשיו, הוא לא הסביר, אבל הטענה היא שהסיבה לכך היא, אנחנו חוזרים עוד פעם לעקרונות של הדת הבאית, זו דעת שנמנעת מקונפליקטים, מחפשת רק שלום, בצורה, הם פציפיסטים בצורה קיצונית. זאת אומרת, אם אנחנו אומרים, הקם להורגך השכם להורגו, הם אומרים, הקם להורגך תן לו. אוקיי? ממש... אז הם פחות מ-7 מיליון, לא, לא. אז חברים, אנחנו נמצאים פה בארץ הקודש,
אבל היא קדושה לכל כך הרבה דתות, כל כך הרבה כתות. מה הקדושה הזאת נתנה לנו ב-2000 שנה האחרונות? מלחמות ושפיכות דמים. המון מורשת קרב. למה להיות שלילי? הרבה מורשת קרב. והעולה בחוכמתו הבין שאם יביאו לפה עכשיו עוד דת, זה רק ייצור עוד קונפליקטים ועוד מלחמות. אכן הוא אסר על בהאים לגור פה באופן קבוע, ואסר על כל פעילות מיסיונרית. לכן הדבר הכי קרוב לפעילות מיסיונרית זה ישראלי יהודי שמספר לכם על הדת הבהאים. מה שכן יש פה קהילה קטנטנה של כ-600-700 מתנדבים זמניים. איפה בית מלון שלהם, בית הארחה שלהם? הרוב גרים בדירות שכורות. הם לא בבתי מלון כבר, אבל בבתי מלון זה לעולי רגל. אז המתנדבים זה חלק מהגננים, חלק מהמאבטחים כמו אלה שבדקו אתכם, ועובדי המרכז הבהאי העולמי. מה זה המרכז הבהאי העולמי? בואו נסתכל בנהר לא פינה. הם 6-7 מיליון. אובי! כל הבניינים הללו חברים זה חלק מהמרכז הבהאי העולמי שאני אוהב להשוות לוותיקן מינוס האפיפיור. למה? זה המרכז העולמי של הדת הבהאית, אבל אין להם יותר מנהיג עליון אחרי ששני הנביאים כבר לא בין החיים. במקום זה יש להם את הבניין הימני עם הכיפה הלבנה, זה נקרא בית הצדק העולמי של הדת הבהאית, או במילים אחרות זה הפרלמנט. הפרלמנט או כמו הכנסת שלהם. כל הבהאים בכל רחבי העולם בוחרים את הנציגים שלהם בבחירות דמוקרטיות. הדת הבהאית היא הדת הדמוקרטית הראשונה בהיסטוריה. יפהפה. בהם יאיר לפיד למד את עקרונות הדמוקרטיה. מה זה? בהם יאיר לפיד למד את עקרונות הדמוקרטיה. אני בספק. כן, כן, יושבים פה קבוע. כמה נציגים יש? כמה נציגים? נציגים 9, או בטח שואלה מ-9 ולא 19. יש להם שני מספרים קדושים, 9 ו-19. 9 עכשיו למספר הכי קרוב לשלמות, ספרת אחדות הכי גבוהה, אבל יש פה גם משמעות בגימטריה. בהא בגימטריה זה 9. באיזה שפה? וזה עובד גם בערבית, גם בפרסית וגם בעברית. בהא עם 2 א'. עוד אחד כזה זה יתים. 2 א'. ו-19 בגימטריה זה וחיד, אחד, אין אחד, זה דת מונותאיסט. ובערבית, לא בערבית, או בערבית או בפרסית, יש להם איזה מין גרש קטן, זה גם כזה, גם נחשב כאחד. אז מי שיודע גימטריה ערבית, אז לא לשכוח את ה... יאללה. חברים, הבניין הבא, אני רק קצת כמו הבית הלבן. זה בית היועצים. בית היועצים, גם שם יושבים נציגים נבחרים שתפקידם העיקרי לשמר את הקשר בין כל הקהילות בכל רחבי העולם. כאמור בהאים פרורים בכל העולם. מה זה? הבן שם, הבן שם. הבן כספים פה לטפל לזה. אני לא יודע באיזה קשור מה אתם מעבירים את הכספים. לא יודע. עכשיו הבניין פה למטה נראה כמו מקדש יווני, הוא עוד מזכיר את הפרטנון היווני, אנשים נורא אוהבים להצטלם ליד זה ולהגיד תראו הייתי ביוון. למעשה זה ארכיון של הדת הבהאית, שם שמורים גם חפצים אישיים של שני הנביאים, אבל בעיקר כל כתבי הקודש המקוריים כתובים בכתב ידם של שני הנביאים. תחשבו שהיה לנו את לוחות הברית המקוריים. שמורים כתבי הקודש המקוריים, כולל חברים, הספר הקדוש ביותר לדת הבהאית, שלא תאמינו איך הוא נקרא. הוא נקרא הספר הקדוש ביותר. זה השם. בערבית קיטה בן אגדס, או הספר הקדוש ביותר. שאלות חברים? כן, אנחנו נדבר על התפילות בהמשך, אנחנו פשוט צריכים להתקדם עכשיו למרכז המקורי. כל מיני נשרים לא ברורים, יש שם עיד, כל מיני צורות גיאומטריות, כוכבים, כל הדברים האלה חברים אך ורק ליופי. אין סמלים דתיים בתוך הגן בכלל. למה? כדי שבני כל הדתות יוכלו להתנהל פה חופשי, כאילו זה סתם גן ולא אתר דתי. אז זאת הרעיון, חופש, חופש דתי, זה לא לתפוס את הדת אף פעם שמורש. אותו חופש הוא ליברליות, כפיים לעוד תחומי חיים, אני מדבר על עצמם. חבר'ה, אני אתייחסות קטנה לכביש.
שלא פה מתחתנו. אנחנו אמנם מטיילים פה במין גן עדן, אבל שנייה אחת הפסקה חברים. איך מזהים בהאי? מי יודע איך מזהים בהאי? לא מזהים בהאי, חוץ מאשר כמו שאמרת לפי השלט. בגדול אחת הדרכים היחידות לזהות בהאי זה אם אתם פה הייתי בטיול בתוך הגנים, אתם רואים מישהו מטייל לו חופשי לבד עם טאג, טאג שכתוב עליו בהאי פילגרים. אוקיי? זאת הדרך היחידה לזהות בהאי. אם הבחור אמור עולה רגל בהאי, זה עם המשקפיים, לא עמית עם המשקפיים, אלא זה שמשמאל. אין לו טאג לעמית. והבחור פה שעולה עם, עם הטאג הירוק, זה עולה רגל בהאי, חברים. עכשיו הוא עולה את זה? הבהאים חברים הם לא אפלים כמונו, הם מתחילים מלמטה, עולים את הכל למעלה, ואז יורדים חצי דרך עד המקדש, זאת אומרת, כדי להיות עולה רגל בהאי צריך להיות גם בכושר. זה עוד מקדשים בעולם או שרק זה? זה נקרא מקדשים, זה לא המילה מקדש משקרת. זה מרכזים בינלאומיים, הם קוראים לזה מרכז לכל הדתות. כל הנושאות יכולים לבוא לשם, להתפלל כל אחד בספר הקודש שלו. זה יותר כמו הפנים של הקהילה, הפנים של הדת הבאית על כל יבשת. אני אראה לכם את המקדשים בעצירה הבאה שלנו. כל מקום, לא מולשות המקום, אנחנו יכולים להמשיך פשוט. הכביש פה למטה מזכיר לנו שאנחנו לא סתם בגן עדן, אלא בלב ליבה של העיר השלישית בגלל הארץ. חברים, אנחנו הולכים למרכז המבקרים הבאי.